שמי סייף אבו סלמי, תושב רהט, עובד במיון של סורוקה כפלבוטומיסט, שזה טכנאי דמים, מזה 4 שנים. העבודה שלי במיון זה לקחת דם למטופלים, לעזור בפתיחת ורידים, להריץ את החולים, את הבדיקות של החולים, במקום שימתינו הרבה זמן. מכיוון שמקבל את האחות, את החולה, אנחנו ישירות ניגשים אליו אחרי האחות, לוקחים לו בדיקות דם, בוטחים לו וריד, שיקבל כמה שיותר את הטיפול המהיר והיעיל ביותר. תוך כדי העבודה גם לומד אנגלית, עושה בשביל להתקבל לעשות עוד תואר, ויש לי משפחה ואני אבא לילד, אשתי אחות במקצוע. אתה יודע, יש לך את הבית, יש לך את הילד, יש לך לצאת לבלות איתם, יש לך לתת לבית כאילו את הזמן שלו, יש לך את החברים. חלס, אתה מסיים את 8 שעות, מקדיש אותם לעבודה כמו שצריך. אתה יוצא מפה, יש לך את הסידור שלך היומי, כאילו שתמשיך אותה. רהט עיר עם 80,000 נפשות, אני לדעתי עיר מקסימה, יש בה אנשים מקסימים, מלא אנשים מלומדים. כל השכונה שתיכנס אליה, אתה תמצא לפחות 20-15 בן אדם מהשכונה, שהם כל אחד, אם זה לא רופא, זה רוקח, אם זה לא רוקח, זה אח, מורה בית ספר. אני רוצה שתגדל מבחינת תשתיות, שיהיה להם מגרש כדורגל, קבוצה של כדורגל כמו שצריך, שיפתחו כמה שיותר בתי ספר, שידאגו לקופת חולים כאילו עוד בקהילה, שלפחות לקהילה למיון שאנחנו עובדים בו.